רק במצב הזה כדאי לך להפגיש עם כלב. עכשיו רק שון בא לשחק איתה, בסדר שון? עכשיו מה שאת עושה, את אומרת לה חופשי, וניתנת לה. בדיוק, יופי, חופשי. שון, חופשי. ותשאירי אותה באזור הזה, בסדר? שיהיה רק כלב אחד. לא? אז מה? תשאירי אותה פה. את מחליטה עם מי היא משחקת, וכמה היא משחקת, ואיפה היא משחקת. תרפי, בסדר. תרפי את הגוף. תרפי, בסדר. תרפי, הכל טוב. תרפי, הכל בסדר. תרפי. את נתפסת. זה לא שהיא לא רגועה, זה את שלא רגועה. תרפי רגע את הגוף. תרפי. היא בסדר, היא לא מראה שום סימנים של לחץ. היא קצת לא בטוחה, אבל היא בסדר. תורידי אותה ממך. רדי למטה. עכשיו היא מנסה להשיג ביטחון. הכל טוב. כל הכבוד. יופי. תרפי את הגוף, יופי. נערי קצת הידיים. קחי נשימה. אל תדאגי, אני פה אם צריך, הכל טוב. תרגישי טוב. היא פוגשת כלב בלי שום בעיה. תראי, אפילו משחקת איתו. מחכה מאוד יפה, פיסטוק. עכשיו אני רוצה שתלמדי איך להפסיק את המשחק. תקראי לה עוד פעם ותושיבי אותה לידך. קוראת לפומה. שון, שב. יופי, כלב טוב. בוא אליי. יפה. שבי, לא לעזור. תני מבט ותעמדי ככה יציב. בדיוק. יפה? מאוד. תשמע, לא חשק כלבים. זה הכל בי. זה בעיקר בי. והנה, 2 כלבים גדולים, שום בעיה, רק רוצה לשחק. בואי נתנשק קצת, וואי.